ברחוב ארוך, פה אנחנו יש לנו אופציה לקניות של הנעליים, מחיר ממש ברצפה. פה יש לנו גם מבחר של בסוף הרחוב, יש לנו גם המנגל, שזה אוכל רוסי, שילוב של אוכל גיאורגי. אז בבקשה תבוא איתנו, ועכשיו אנחנו בדיוק נוסעים במונית לתופעה של הקינוטאבר, כי זה פעם בשנה יש לנו קינוטאבר, אז בדיוק אנחנו עוד 10 דקות מגיעים לשם, ואז יהיה המשך של השידור. תודה.